שלום, אנחנו נמצאים בסדרות, בשכונה באמצע סדרות. עזה נמצאת ממש קרוב אלינו, ממש ממש קרוב. ובכל רגע איזה מחבל יכול לקום ולהחליט שהוא יורה לכאן טילים. יש פה ילדים שמשחקים בגן שעשועים או פה ברחבה או איזה מבוגר שהולך. ופתאום הוא שומע... לא ייפול עליך כלום, חיים שלי, מה אין לנו זמן לרוץ. זה תפס אותנו. הממשלה החליטה ביחד עם הצבא שהם מציבים מיגוניות כל 100 מטר. למה? כי כדי שלכל בן אדם, שאם יש צבע אדום, יהיה לו 15 שניות לרוץ לאותו מחסה. ברגע שאתה יודע שאוקיי, אם יש צבע אדום, אם יש אזעקה, אני רץ לפה, זה עושה טוב. זה מרגיע אותך. וגם במושב שלי שמו, מקלט בן בכניסה למושב. לפני כן היה עץ, היה איזה משהו נחמד. פתאום מקלט באמצע, בכניסה. כאילו מה עכשיו, מה אני במלחמה? כאילו אני באזור של מלחמה? מה נסגר? גישה של הרבה אנשים בסדרות שאומרים, למה אתה מביא לנו מיגוניות? תטפל באויבים, תתקוף שמה. לא צריך מיגוניות. אנחנו לא רוצים מיגוניות, אנחנו רוצים ביטחון. זה נכון. מה שאני בעצם בא לעשות, שאם כבר יש, לפחות נעשה מהם תמונה. לפחות נעשה מהם משהו יפה. זה לא כיף, זה לא נעים לראות את זה, זה מבאה, זה עצוב, זה בסה. אבל זה כבר נמצא, לפחות שיהיה יפה. בעבר שלי, בכלל אני הייתי מורה. כן מגיל קטן אני מצייר, זה התחביב שלי. ציירתי על דפים, ציירתי על תמונות, על קנבס. לא ציירתי על קירות. אז הצעתי למנהיגים של האזור שלי, של היישוב שלי, אמרתי להם, אולי אתם רוצים שאני אצייר על המיגונית. אבל מה, למה לצייר? תראו איך זה נראה, נראה לא טוב, זה מבנה של בטון כזה, לא... אמרו לי, מה, אתה יודע לצייר? לא יודע, אני... נראה. כאילו, מה יכול לקרות כבר? מקסימום נצבע את זה מחדש. קנינו צבעים וציירתי נוף של האזור שלנו. כל מי שנכנס למושב אמר, וואו, מה זה? מי עשה את זה? איזה יופי. אמרו להם, אליסף, הוא גר פה במושב הזה. לאט התחילו לפנות אליי עוד ועוד מקומות שאני אבוא ויצייר להם על המיגוניות. בהתחלה חשבתי שזה סוג של תחביב, אז אמרתי, טוב, כאילו, אין בעיה, אני אעשה פה ושם. ואז כבר ראש המועצה, שזה ראש העיר של האזור שלי פנה אליי, אמר לי, תגיד לי, אתה מוכן לעשות פרויקטים יותר גדולים? בקיצור, עם הזמן התחלתי לעבוד רק בזה. ואז כבר התחלתי להשקיע בעסק הזה יותר, ללמוד טכניקות, ללמוד דברים. ומאה זה מה שאני עושה. מה שיפה לראות שלא רק אני בחרתי לבוא לצייר על המיגוניות, ועוד אנשים הצטרפו לפרויקט, וספציפית בסדרות גם הגיעו אומנים נוספים מכל העולם לצייר על מיגוניות. אז אני שמח שגם הרעיון הזה הוא גדל, שלא רק, שעוד אנשים רוצים לעשות את זה. זה נחמד וכיף, אז תודה גם להם.